היא אחת מאלמנות צה"ל הכי ידועות ומשפיעות בישראל, וחברת כנסת לשעבר שלא הצליחה להיכנס לכנסת הנוכחית. עכשיו היא כאן כדי לספר לנו על עצמה את הדברים שאפילו היא לא ידעה שהיא מחזיקה בבטן, וגם על מחלת הסרטן שהפתיעה אותה והיא מעולם לא דיברה עליה. מה נשמע שולי? אם אני מסתכלת, אז את באמת עברת לא מעט בחיים שלך. זאת אומרת, את התייתמת בגיל 14, התאלמנת בגיל צעיר, חלית במחלת הסרטן שבאמת לא הרבה יודעים על זה. באמת, ואת יושבת כאן, ואת נינוחה ומחייכת, וזה לא, אני מרגישה אותך, זה לא עכשיו איזה מצלמה נדלקת ועכשיו בעד במה, זה משהו במהות שלך. איך שומרים על פוזיטיביות? אז באמת אני חושבת שהכל התחיל מאבא שלי. אמא שלי נפטרה מאוד צעירה. אני כבר הרבה יותר גדולה ממנה. אמא שלי נפטרה בת 51, ואני הייתי בת 14. אני אגיד פה משפט שמעטים האנשים שכבר שמעו אותו, אבל גם את זה כבר אפשר להגיד. הבעל שלי נהרג בדיוק באותו תאריך כמו אמא שלי, 18 שנה אחר כך. וואו. כן. ואני חושבת השוק הגדול שלנו מהמוות של אמא שלי הוא טוטלי, והוא עד היום, 41 שנה אחרי, כי היא הלכה לישון ולא קמה בשבת בבוקר. וואו. ולמזלנו, היה לנו את אבא שלנו, חלק מהאחים שלי כבר היו נשואים, אני שמינית מתוך 9, אז את מבינה וואו. שחלקם כבר היו ממש גדולים. ואבא שלי פשוט, בלי לדבר הרבה, החליט שאנחנו ממשיכים לחיות, שיש איסוף מוחלט, שהמשפחה ממשיכה להיות עוגן. אבא שלי היה מאוד איש של חוץ, הוא רב מאוד ידוע היה, גם הוא נפטר בינתיים, ברוך השם, בגיל 86, באמת מתוך בריאות שלמה ושמחה. ופשוט אומר, הבית הזה לא מתפרק, ולאט לאט, זה מדהים הבחירה שהוא עשה, הוא ניקה לאט לאט יותר ויותר דברים של חוץ, ונכנס הביתה, פשוט הפך להיות העוגן של הבית והעוגן של כולנו. זה היווה לך השראה. כן, אני חושבת שכשהבעל שלי נהרג, כל מיני דברים שעשיתי אותם מהבטן, מהלב, באמת כמעט בלי לחשוב עליהם, היו צילום מוחלט של מה שאבא שלי עשה. עכשיו, באמת אפשר להגיד על כל אחד משלושת הדברים האלה שהם נוראים, בסדר? אמא שלי נפטרה, שאלה אותי איזו עיתונאית לפני שנה בשיחה, מתי אמא שלך הכי חסרה לך? אז אני עניתי כמעט בלי לחשוב, תמיד. כל הזמן, לא. בכל סיטואציה, והיא אמרה לי, את לא יודעת מה שהתשובה שלך עשתה לי, כי כאילו, אני חיכיתי שתגידי משהו נורא דרמטי, כשהתחתנתי, כן, כשילדתי. כן, כן. לא, לא, אבל היום תחשבו יום על אמא שלכם. נכון. זה כל כך בסיסי. נכון. וזה נורא. ואחר כך הייתי אישה בת 32 כשהבעל שלי נהרג, ממש בתחילת החיים. ועזבי אותי, הבעל שלי היה כוכב כל כך גדול, והאובדן שלו הוא כל כך עצום, שזה גם נורא. ואז כשחליתי בסרטן, זה גם נורא, כי זה מחלה שהיא יכולה לסכן חיים. באמת לא הרבה יודעים על זה? את לא דיברת על זה הרבה? האמת, שלא... לא מתוך להסתיר. לא מתוך בכלל להסתיר, ההפך. אני חושבת שהגישה שלי, בטח לסרטן השד, שבו אני חליתי, היא שסרטן השד היא כבר לא מחלה מסכנת חיים. היא אמורה להיות מחלה כרונית. לכו להיבדק כל הזמן, כי אם עולים על זה מספיק מוקדם, אז אחר כך חיים עד גיל 120 בשמחה ובטוב לבב. את עלית על זה בשלב מוקדם? ואני עליתי על זה בשלב מוקדם. גם הבחירות שעשיתי הן היו קצת אחרות, וזה כן אני מחברת לדברים שעברתי, כי כשחליתי בסרטן לפני קצת יותר מ-10 שנים... רגע, בנקודה הזאת, לפני שאת ממשיכה, לא עצרת רגע ואמרת, די, אז, די, אז זה מה? נורא מעניין, אז זה נורא מעניין, כי את עיקר הדי מה... עשיתי סביב המוות של הבעל שלי, כי תת, הייתי ילדה בת 14, חוץ מזה שהחיים שלנו השתנו ב-180 מעלות של כולנו, לא הייתי בכלל במקום של לשאול. גם כל מה שאמרתי עכשיו על אמא שלי זה יותר ממה שדיברתי ב-10 שנים האחרונות. וואו. אנחנו ממש לא מדברים על זה. למה? כי זה נורא קשה. זה כמעט בלתי אפשרי. כן.
ואת כל השאלות הגדולות לקדוש ברוך הוא, הכל היה ועדיין סביב המוות של הבעל שלי. כשבאמת אני חושבת שכל השאלות מתמצות לשאלת מיליון הדולר, והיא למה הבעל שלי נהרג. לא צדיק רשע, לא צדיק וטוב לו, רשע וטוב לו, ולא כל מיני תיאוריות תיאולוגיות, ולא חיים משמעותיים, ולא אלף דברים שהם כאילו נעשים שם, אבל אני חושבת שבשבילי השאלה הייתה למה הבעל שלי נהרג. ובמשך הרבה זמן הייתי בתוך הדבר הזה, לשמחתי, די מהר אחרי שהבעל שלי נהרג, נפגשתי במאמר מכונן בחיים שלי, של הרב סולובייצ'יק, שנקרא כל דודי דופק. ובו הרב סולובייצ'יק אומר בפשטות, בדרך המדהימה שלו, שכשקורה לך משהו שאתה חושב שהוא הכי רע, יש שתי דרכים לבחור. דרך אחת שהוא קורא לגורל, ודרך שנייה שהוא קורא לייעוד, ייעוד בעין. או הדרך הפסיבית והדרך האקטיבית, או מה שפסיכולוגים היום קוראים לתת לאסון לנהל אותך, או לנהל בעצמך את האסון. הכל, הכל, הכל בסוף מתחיל מנקודת הבחירה הראשונית. ואני, נקודת הבחירה הראשונית שלי הייתה, בשנייה, בטלפון הראשון של אח שלי, על שני מסוקים התנגשו והתרסקו מעל קריית שמונה, אם את יודעת על זה משהו, בידיעה הזאת שהבעל שלי נהרג, בלי שאף אחד אמר לי, זה היה לי ברור שהבעל שלי נהרג, כי בסוף אנחנו מקשיבות לבטן שלנו. והדבר הראשון שאמרתי לעצמי, כשסגרתי את הטלפון עם אחי, והייתי לבד בבית, הבנות שלי כבר ישנו, אמרתי לעצמי בקול, שולי מועלם נהרג ואת בוחרת לחיות. יו. ואני חושבת שמה שאני עושה 23 וחצי שנים מאז, זה מנסה לחיות, מנסה לחיות טוב, ובתוך הבחירה הזאת בחיים, יש גם את השאלות לקדוש ברוך הוא, והן מונחות, למה אני, למה הבנות שלי, למה ההורים של מועלם, למה האחים שלו, למה האחים שלי, למה אבא שלי, למה חברים שלנו, למה חיילים של מועלם, והלמה הוא אינסופי. ואת כאילו למדת לחיות עם הלמה הזה, פשוט נראה כן, לי. כן, כי אני בחרתי תשובה שהיא מאוד מורכבת, היא תשובה של, אני חושבת, של אנשים אמוניים, כי בעצם אין לי באמת תשובה. למה הבעל שלי נהרג? התשובה היא, אין לי מושג. ועכשיו השאלה מה אני עושה עם זה. ואני בחרתי את הלמה הבעל שלי נהרג, שזה ממש מחוץ לתחום ההשפעה שלי. זה כמו שאני עכשיו אקח מבחוץ אבן קטנה, נזרוק אותה על הקיר. אוקיי, מה זה יעשה לקיר? מה זה יחזיר אליי? אבל כשאתה משנה, כשאת משנה את הלמה ללמה, אז זה כבר שלך. למה הבעל שלי נהרג, זה כבר לגמרי באחריותי. ואני אמרתי בלילה של אסון המסוקים, שיש את החיים שלי עד אותו לילה, ואת החיים שלי מאותו לילה ואילך. ואני חושבת שהתשובה לשאלה הזאת, למה הבעל שלי נהרג, היא נעוצה במקום הזה של לבחור בחיים. עכשיו, אני לא נבהלת מהשאלות. אני יודעת שיש הקדוש ברוך הוא, אני מאמינה שהעולם מתנהל נכון, אין לי ספק שכל מה שהשם עושה הוא עושה לטובה, וגם אני יודעת שיום אחד אני אגיע לפני... לא. יאו, זה מדהים. לא. זה מדהים. כי, זה רמת אמונה שהיא מאוד, ברוך השם, מאוד חזקה. כן, כי אני יודעת גם שיום אחד שאני אגיע לפני כיסא הכבוד, עכשיו ערב ראש השנה, אנחנו מלמדים את הילדים שלנו איך נפתחים הספרים, כן. וסוף סוף אני אשאל במקום שבו יש תשובות למה הבעל שלי נהרג. ואז אני כנראה גם מקבל איזה תשובות נכונות, או תשובות שיספקו אותי, או יגרמו לי להבין, או להסכים, או לקבל, כי אני לא. אני לא יכולה להבין את זה. ברור. אני לא יכולה לקבל את זה. אני לא יכולה להסכים לזה. אבל אני בחרתי לשאול את עצמי למה. והלמה הזה הוא, בעצם התשובה שלו היא, כי אני רוצה חיים משמעותיים לעצמי ולסביבה, כי אני שואפת להיות יהודיה יותר טובה, ואימא יותר טובה, ובת יותר טובה, וישראלית יותר טובה, וחברה יותר טובה, וחברת כנסת יותר טובה, ומה שאת רוצה להיות יותר טובה. כי זה בעצם המשמעות של בחירה בחיים בעיניי. הדרך הזאת היא של כל הזמן להתקדם. ואחד הדברים הנוספים שלקחתי מאוד חזק מהמאמר של הרב סולובייצ'יק. זה מאמר מדהים. והיא נקודה קריטית לדעתי גם בתפיסה של חיים של כל אדם, אמוני או לא, אם יש בכלל אנשים שאין בהם אמונה, לא אני, לא,
אני לא חושבת. גם אני לא. ההבנה שבחיים שלנו יש משמעות גם לדרך. יש משמעות לתהליך. אני חושבת שהמילה הראשונה בחשיבותה ביהדות היא בחירה. נכון. אבל המילה השנייה בחשיבותה ביהדות לדעתי היא תהליך. פעם קראתי שמכונית מרוץ מגיעה מ-0 ל-100 ב-5 שניות. בטח אני ממציאה את זה, אבל... אבל כאילו, זהו, את המספרים אני בטח ממציאה, אבל משהו שהדהים אותי, אני זוכרת שזה הדהים אותי. וביהדות זה לא עובד. זאת אומרת, אני חושבת שאם היינו מדברות לפני 20 שנה, או לפני 23 שנה, או לפני 15 שנה, אני יודעת שאני באיזשהו תהליך, אני יודעת שאני כל הזמן בהתקדמות, ואני גם לא נבהלת, בגלל שהקדוש ברוך הוא מאוד נוכח בחיים שלי, אני לא נבהלת מהנפילות. כי אני יודעת, גם מהמאמר הזה של הרב סולובייצ'יק, כי על כל שני צעדים שאני אלך למטה, אני יכולה לצעוד 10 קדימה, או הפוך, על כל שני צעדים שאני אלך קדימה, אני אפול 10 צעדים אחורה. אבל אם הכיוון הוא כל הזמן קדימה ולמעלה, אם הכיוון הוא כל הזמן של בחירה בדברים משמעותיים, והמשמעות היא בסוף שלך, פרטית, כן. היא נכון. שלך, אתה זה שאמור לשאול את עצמך ואת עצמך, לאן אני לוקחת את החיים שלי? נכון. מה אני עושה? עכשיו, זה לא מפריע להגיד שזה דברים נורא קשים, וגם מי שמכיר אותי יודע, אני... כשאני מדברת על הבעל שלי, אני עוברת מחיוך לבכי באופן הכי... טבעי. הכי רגיל, הכי טבעי. זה כל כך עצוב בעיניי. ממש. ההפסד שלנו, ושלו גם, כי הילדות שלי שהיו אז בסך הכל בנות 5.5 ו-2 ו-10 חודשים, וואו. אז הן כבר נשואות, ולגדולה יש שני ילדים. כאילו, וואי, איזה דברים עברנו ב-23 השנים האלה. וואו, ממש. זה, ואז כשחליתי בסרטן, אז בכלל לא הייתי במקום הזה, אלא הייתי הרבה יותר במקום של כאילו, מה עושים עם הדבר הזה? איך מתמודדים איתו? כן, כאילו, כן, פרקטי, כן, פרקטי יבש. כן, ממש, ממש. כאילו, גיליתי את הגוש, שבוע אחר כך הגעתי לרופא, הוא אמר, אוקיי, את גילית גוש אחד, אני מרגיש שני גושים, למחרת הייתי בממוגרפיה, אמר לי פרופסור סטרנו, שני גושים, אני רואה בממוגרפיה 9 גושים. או, וואו. כן, אמרתי לו, 9? אז הוא אמר, קטנים, אבל 9. ואז כאילו, הכל היה נורא כזה. ואני חושבת שהדבר האמוני סביב הסרטן קרה לי כשקיבלתי את... הייתי אמורה לעשות 16 טיפולים כימותרפיים. שאני יודעת שזה דבר... בלתי נסבל. אני רואה את הגיבורים והגיבורות שעוברים את הטיפולים האלה. וכשקיבלתי תשובה של בדיקה שנשלחת לחול, אונקוטייפ, והסתבר שאני לא צריכה כימותרפיה, אז כאילו הרגשתי ש... וואו, מה זה הדבר הזה? איזה ויש מתנה. ויש לי חבר שאומר על עצמו שהוא חילוני, והוא אמר את הדבר הבא. אמרתי לו, אנשים חילוניים לא מדברים ככה, אין חילוני. אמר לי, תראי מה קרה. חלית, זה היה מאוד צוער. וכולם התפללו, כי כאילו באמת זה זעזע את כולם. ממש. לא רק אותי. ואז הוא אומר, כל המלאכים באו לקדוש ברוך, אמרו לו, תגיד, מי זאת? מי זאת השולמית בצימי הזאת? מי זאת השולמית בצימי הזאת? שכולם משגעים אותנו עליה. אז הקדוש ברוך הוא אמר, למה? מה קרה? אז אמרו לו, יש לה סרטן. אז הוא אמר, אוי, ואז נהיית בריאה. וממש התחושה היא כאילו שרימו אותי מתוך איזה משהו ש... בסדר, הייתי עוברת את זה, זה היה כנראה קטסטרופה, יש לי אחות שעברה טיפולים כימותרפיים והקרנות, אבל היינו עוברים את זה, אבל ההבנה שכאילו פשוט הוציאו אותי מהמקום הקשה הזה, ושמו אותי במקום שאומר, את לא צריכה את זה. מדהים. פתאום נהייתה לי גם שנה פנויה, כי אמרו לי, תפני שנה לטיפולים. אה, וואו, ופינית. פיניתי שנה לטיפולים, הפסקתי הכל. כל הפעילויות. ופתאום היה לי שנה, הלכתי ללמוד בה. מדהים. כן, למדתי תורה במשך שנה במדרשת הרוב, אז זה היה שנים קודם כבר לא למדתי בצורה מסודרת. ואני חושבת ש... ומה זה שאמרת לי מקודם שעשית בחירות לא רגילות בתוך זה? כבר לא מקובל במדינת ישראל, לא היום וגם לא לפני 10.5 שנים. מאוד לא מקובל לעשות כריתה מלאה של השדיים.
ואני בחרתי, למרות שאפשר היה להוריד רק צד אחד, בחרתי להוריד את שני הצדדים באופן מלא, מה שחסך לי מראש את הצורך בהקרנות. אני חושבת שגם בזה, זאת אומרת, היכולת שלי להגיד פה ובמקומות אחרים שאני נשאלת, שזאת הייתה הבחירה שלי, זה מבחינתי לתת כוח לנשים ולגברים שמתמודדים עכשיו עם כל מיני מחלות או עם כל מיני מורכבויות, שבעצם כולם אומרים להם, אבל זה לא מקובל, או זאת הדרך, הרוב הולכים בה, בואי, כאילו, לכי גם את בדרך הזאת. לא. ולא, ולא. תבחרו מה שהלב שלכם, מה שהבטן שלכם, מה שהמוח שלכם אומר שמתאים לכם. אני חושבת שזה תהליך בהתבגרות שלנו, לבחור בסוף מה שמתאים לנו. כן. לא לחיות אותה בחוץ, לחיות אותה בפנים. כן, מאוד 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 לחיות את המקום. גם אם לפעמים זה לא פשוט, כי זה לא פשוט לא ללכת בדרך הרגילה. כן. למזלי, ספרי לי על זה, חזרתי בתשובה, את יודעת כן, מה זה? כן, זהו. בואי. את יודעת את זה, כי גם את עברת חברה, אני לא יודעת אם נשארת מחוברת לחברים שלך בעולם שלפני שחזרת בתשובה. דווקא כן, אבל... אז זהו, אני חושבת שחלק מההתבגרות היא ההבנה שרגע, לא צריך עכשיו לשבור את כל לא, הכלים. ממש לא. אלא באמת, יש אפשרות לבחור מה שאתה רוצה, ועדיין לחיות בשלום, בדרך מסוימת, כן. עם עולמות שהם לא לגמרי מה שאתה. ואני חושבת שהבחירה הזאת שלי, והבחירה אחר כך לא לשחזר, שהיא גם הייתה בחירה לא ברורה להרבה מאוד אנשים, אני חושבת שכאילו יש בה יכולת למה? להגיד... למה? כי בקטע של לקבל את עצמך ככה? כן, כי אני אומרת, זה לא היה לי חשוב קודם, הניתוח הוא מאוד גדול, כאילו... השחזור הוא גדול? כן. אוקיי. למרות שהיום, שוב, הכל הרבה יותר זמין. כן, וקל. ובאמת קל יותר. ואני חושבת שזה גם נבע מאיזשהו רצון שלי, שללכת עם מה שאני מבינה שטוב לי, ובאמת, לא הרגש באמת שזה פוגע מקסימום... לך בנשיות. לא, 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 לא. גם... אני חייבת להגיד שהתאמתי את עצמי. פעם הייתי הולכת עם בגדים מאוד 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 צמודים. היום גם זה לא נראה לי מתאים, כי אני לא רוצה כאילו לעשות ככה. כאילו, בואי, לא חייב. אז אני כאילו, כן, אני תמיד עם ז'קט, תמיד עם איזה תכשיט. ואני חושבת שזה גם תהליך של להגיד, רגע, אפשר למצוא לזה דרכים אחרות לתיקון. בטח. ואני לוקחת את המשפט הזה לעוד הרבה דברים. זאת אומרת, יש יותר מדרך אחת לתקן דברים שאנחנו מבינים שבעצמנו או באנשים שחשובים לנו צריכים תיקון. לא תמיד אולי הדרך שלנו היא הכי נכונה. בטוח, בטוח. ואם אנחנו נדבר דווקא קצת על הפוליטיקה, את יודעת, אני יושבת איתך, וכבר יצא לי לשבת איתך כמה פעמים, וכבר נפגשנו בעוד כל מיני מקומות, ותמיד אני רואה בך, יש בך משהו נורא אצילי, נורא עדין. ואני אומרת, איך היא מסתדרת בפוליטיקה? צריך להיות חוספסים כאלה, משופשפים. אני בטוחה ש... זה הרבה מה שאתה מקרין, זה גם מה שאתה מקבל, ואני בטוחה שמכבדים אותך, כי יש בך משהו מכובדות. יש בך מכובדות כזאת, שזה שלך, זה לא עבדת, זה משהו במבנה שלך. ואז אני בטוחה שיותר מכבדים אותך וזה, ואני גם רואה את זה, את פחות תחטפי אש רעה כזאת, אבל עדיין זה לא פשוט הפוליטיקה. אז אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, חברי הכנסת והשרים של מדינת ישראל, בסדר, ואני יודעת עכשיו אנשים צופים ואומרים, כן, יש את ההוא וההוא וההוא וההוא, בסדר, יש שוליים בכל מקום. נכון. בסדר? הם אנשים מופלאים. גם כשאני חלוקה על הדרך, המטרה של כולם היא לעשות פה מדינה יותר טובה, וחברה שתמיד אני אשאף שהיא תהיה אותה חברת מופת שכולנו שואפים שתהיה פה. אני חושבת שהחוכמה היא פשוט להגיד, יש לי דרך. זאת הדרך שלי, אפשר להתווכח עליה, אפשר לא להסכים, אפשר לצעוק. עכשיו, בסוף אני גם יודעת לצעוק, אני גם יודעת לעשות פוליטיקה, הכל נכון. כן. אבל בסוף, אם ההבנה היא שבאת לעשות טוב, אם ההבנה היא שיש לך אידיאולוגיה וחזון ודרך שאותה אתה בעצם רוצה להביא לידי ביטוי, כי אתה או את מאמינים שזה הדבר הכי טוב למדינת ישראל ולעם היהודי, כי בואי לא נשכח, מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, כי ברגל היהודית שלה היא גם המדינה של כל יהודי העולם. עכשיו, זה לא פשוט, כי זה הרבה אחריות, וזה גם לא תמיד כיף לשמוע הערות מאנשים שלא חיים פה ויש להם מה להגיד. אבל אני חושבת שבכנסת, ברוב הזמן, לא קשים. בכנסת רוב הזמן
אני עבדתי בשיתוף פעולה אדיר. אני חושבת שבסייעתא דשמיא, זה מה שהביא לי הרבה הצלחות. היכולת להגיד, אני משתפת פעולה עם זהבה גלאון במיגור של הזנות במדינת ישראל, היא בעצם להגיד... אפשר להסתדר עם כולם. זהבה גלאון ואני, יש בינינו פערים כמיים לים מכסים. ברור. אף אחד לא צריך הסבר, הוא יודע להגיד לבד מה. אבל רגע, יש פה נושא. תיקון עולם גדול במלכות שדי, ושתינו מאמינות שצריך לתקן את זה, ואנחנו משלבות ידיים בכל הכוח, ומצליחות לעשות תיקון אחרי 15 שנה שניסו. מדהים. ואני חושבת שזה, אני אגיד את זה גם ברמה הפרטית וגם ברמה הכללית. קודם כל אני חושבת בכללית, זאת מנהיגות נשית. Mm-hmm. היכולת להגיד, אני חולקת. משתפת פעולה. אני חולקת עליך, אבל אני... אני חולקת עלייך, אבל אני משתפת איתך פעולה במה שאנחנו מסכימות. כל כך חשוב. וגם אין לי בעיה לחלוק איתך את הקרדיט. כי, בסדר? זה נדיר. הוא סבבה, אבל הוא גם סבבה לי איתך. כן. וגם ברמה הפרטית, אני חושבת שאם יש משהו שאני יכולה להצביע עליו לאורך כל החיים שלי, הוא היכולת שלי לעשות חיבורים בכל מקום שאליו אני מגיעה. וזה דבר גדול בעיניי. נכון. זה ברכה מאוד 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 גדולה. להצליח להתחבר לכל בן אדם, להצליח לראות בכל אחד עולם מלא, להצליח לראות את הכאבים של האחרים, להצליח להתווכח ויכוחים נוקבים עם אנשים, אבל בסוף להבין שרגע, אולי לא כל האמת אצלי גם, בסדר? שזה מעשה גדול. אני חושבת שאמרת את המשפט הכי חשוב, זה שאמרת, זאת מנהיגות נשית. אני ריאנתי ופגשתי, ואת לא שומעת משפטים כאלה, אני מצטערת מפוליטיקאים גברים, את לא. זה לא... על החלוק הזה, או להבין שיש דברים שאנחנו יכולים להתחבר, אם הם לא יסכילו מהר לעשות את זה, אנחנו כל הזמן נהיה שסועים, וכל הזמן נהיה במריבות. אבל בכל זאת, עם כל זה, איך הרגשת שלא נכנסת לכנסת האחרונה? קודם כל, מאוד הצטערתי. אני חושבת שהייתה לי זכות, וצריך לדעת שזאת זכות עצומה, להיות חברת כנסת. זה מתחיל מההתחלה, מלחיות בדור של גאולה, מלהיות אישה יהודיה בדור של גאולה, זה מעשה עצום. ועל זה להיות חברת כנסת, באמת להשפיע על מדינת ישראל ועל העולם היהודי כולו, זה דבר גדול. אני לא סיימתי את החלק שלי בהשפעה הלאומית והפוליטית. אני בהחלט רואה בפוליטיקה את השדה שבו אני רוצה להמשיך להיות. אני הצטרפתי לליכוד. מה קרה פתאום? אני חושבת שזה, שוב, זה אותם תהליכים של התקדמות. אני... כשבאתי לפני 8 שנים לפוליטיקה, באתי ממקום שהעוגן שלי הוא בציונות הדתית, אבל אני רוצה לפתוח לכל החלקים של החברה הישראלית. אבל זה לא כי הרגש שטוב, אוקיי, הציונות הדתית אולי אין לך שמה מספיק מקום, אז אמרת אני אעבור לליכוד, כי היא מפלגה יותר גדולה, כי יש שם יותר... לא, המעבר לליכוד נובע מהבנה שיכולת ההשפעה יותר גדולה, והיכולת לפעול היא יותר גדולה במקום שבו נמצאים באופן אמיתי כל חלקי החברה הישראלית. אני לא סתם אומרת בשבוע האחרון, מאז שככה הוצאנו את זה, ראש הממשלה ואני, שהבית הפוליטי של מי שמאמין כמוני בדרך של הציונות הדתית ובימין האידיאולוגי הוא בליכוד. כי אל הליכוד מגיעים כל החלקים של החברה הישראלית. ואני חושבת שמי שמאמין בחיבורים, מי שמאמין בהשפעה כמה שיותר רחבה, מי שרוצה באמת להמשיך לפעול, כי זה לא שהפסקתי ועכשיו אני חוזרת לפעול. גם בשנה הזאת שלא הייתי חברת כנסת, לא הפסקתי לרגע לפעול במקומות שאני מאמינה בהם, באופנים אחרים, בפלטפורמות אחרות. חזרתי למשל לתת שוב המון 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 שיחות, דבר שכמובן כמעט לא הצלחתי לעשות כשהייתי חברת כנסת. והדבר הזה בעיניי הוא חלק מאיזה תהליך התבגרות של אנחנו מתקדמים ובמקום שבו אנחנו נמצאים עושים את המקסימום. זה משהו שאני ממש רוצה להגיד שהוא מתחבר לאישיות של מועלם. כן. מועלם חי את כל החיים שלו באופן שכל מה שהוא עשה, הוא נהרג מאוד צעיר, בן 31.5. שזה באמת נורא צעיר. ממש. אבל כל דבר שהוא עשה, עד הלילה שהוא נהרג, היו בו 2 מימדים. הוא חי כל הזמן במימד של עשייה לטובת הכלל, אבל הוא גם כל הזמן חי במקום שכל מה שהוא עשה, הביא לידי ביטוי את מי שהוא. כל הזמן הוא שאל את עצמו, וכל מי שדיבר איתו, ידע שכל אחד צריך לשאול את עצמו את 4 השאלות האלה. מה אני אוהב?
מה אני רוצה, ומה אני מאמין, ולפי איזה ערכים אני חושב שצריך לחיות. וכל הזמן הוא אמר, כשאתה חי בשני המעגלים האלה, של בתוך עשייה לטובת הכלל, אבל גם כל הזמן מביא את עצמך לידי ביטוי, אז בכל נקודה בזמן, בכל מקום שתהיה, יהיה משמעות לדברים שאתה עושה. כי בסוף המשמעות היא לא ניתנת מבחוץ. המשמעות היא משהו שאנחנו מביאים, ואז זה מהדהד וחוזר, הולך וחוזר. פעמים שזה יותר מצליח, פעמים שלא. שוב אני אומרת, גם לא להיבהל מכישלונות. כישלונות זה חלק מהתהליך של ההתקדמות. זה בטוח, זה בטוח. את חושבת שיהיה ראש ממשלה דתי? או ראשת ממשלה דתי? קודם כל כן. אני חושבת ש... זה נורא מעניין. כשאני הייתי צעירה, בסדר, אני בת 55, כשאני הייתי צעירה, היית או דתי או חילוני. מה שאני רואה בלפחות שני עשורים האחרונים, זה שהרצף הוא הדבר המרכזי. זאת אומרת, אני חושבת שברוך השם, חזרה למדינת ישראל המסורתיות. המסורתיות, נכון. שאני רגע אגיד, אולי עוד ניואנס בתוכה, המזרחיות, לא משנה אם אתה אשכנזי. כן, כן. אבל כאילו, המסורתיות והמזרחיות, ההבנה ש... סליחה, היהדות שלך היא אחריותך, גם אם אתה לא בוחר להיות איש דתי. נכון. כאילו, רגע, מה זה אומר שזאת מדינה יהודית? מה זה אומר עליך שאתה יהודי? מה זה אומר על הילדים שלך, על הבחירות שלך? למה אתה בוחר דווקא לגור פה? הרי באמת, יש פה ימים... לא פשוטים. אני לא מוציאה עכשיו את דיבת מדינת ישראל או ארץ ישראל רעה חלילה, אבל יש פה ימים שיש מקומות יותר נוחים לחיות בהם. אני אין לי מה להגיד, זה היה לי מרתק, זה אף לי מהר מדי, הם אמרו לי לסיים ואני כזה רוצה לשמוע אותך עוד ועוד, אבל בסדר, אנחנו עוד ניפגש בעזרת השם. תודה רבה שבאת לתוכנית שלי, שיהיה בהצלחה עם כל העשייה שלך, שתמשיכי לעשות טוב, צריך עוד הרבה נשים שיעשו טוב. תודה רבה. תודה.